מה שננסה לדבר עליו היום במין ארוחת טעימות כזאת, כי הרי אנחנו מדברים על נושא מאוד גדול ורחב שלא נוכל להקיף את כל ההיבטים שלו, הוא הממשק של חופש הביטוי מול חסמים, נקרא להם, מכל מיני סוגים, בהקשרים של עבודה עיתונאית. וכמובן שאנחנו נתמקד בהיבטים משפטיים, כי זה תחום העיסוק שלי, ושם ממוקדת רוב ההתייחסות שאני עוסק בה ביומיום, בממשקים האלה. אז למה בעצם אנחנו חושבים שיש קורלציה גבוהה בין העיסוק בעיתונות לבין הדיון על חופש ביטוי? כי עיתונות היא סוכן ביטוי חכם, נקרא לזה ככה. זאת אומרת, רוב הפסיקה שאנחנו מכירים היום על חופש עיתונות, על חופש עיתונאי, על חופש ביטוי, על חופש מידע לפעמים, היא פסיקה או התפתחות שנובעת ממקרים, מתהליכים, מצרכים של גופי תקשורת, מצרכים של עיתונאים פעילים. עיתונאים נמצאים בחיכוך, נקרא לזה כך, גדול, עם גופים שאוכפים או שיש להם אינטרס שהוא נוגד את הביטוי הנקודתי, ולכן הרבה פעמים הקונפליקט הזה מגיע גם לבירור משפטי. אנחנו גם יודעים שמי שעוסק בנושא מסוים הרבה כל הזמן, נוצרת לו התמקצעות. ולכן זה לא מפתיע אותנו שגופי תקשורת, בהיבטים של חופש ביטוי, צריכים גם כדי למלא את השליחות או הפעילות היומיומית שלהם, להתמקצע גם בהיבטים משפטיים של חופש ביטוי, לאו דווקא מול השלטון, הרבה פעמים בשאלות של לשון הרע, בשאלות של פרטיות ודברים אחרים שנוגעים אולי למפגשים יותר פרסונליים או פרטיים ולאו דווקא מערכתיים עם הביטוי, אבל מעצם הפעילות הזאת נוצר מצב שעיתונות נמצאת בחזית הביטוי. גם כי יש לה את המשאבים הגדולים יותר להשקיע בזה, כן? לא כל אדם פרטי שכותב פוסט בפייסבוק ונתקל במחסום ביטוי, או שמקיים איזושהי פעילות אקטיבית של דיווח בכלים בסיסיים, יוכל לצעוד את כל המרחק של מאבק משפטי, במקרים שיש תגובת נגד שאולי מפריעה לחופש הביטוי שלו. אז חופש ביטוי, למה צריך את זה בכלל? מה זה חשוב? מה מאפשרת לנו ההכרה בהגדרה של חופש כזה או של זכות כזאת לאנשים בחברה שלנו, כדי להפוך את חיי החברה או התוצר החברתי ליותר טוב. אז פה אני אשמח לשמוע את המחשבות שלכם. למה זה כל כך חשוב שלכל אחד מאיתנו תהיה את האפשרות להתבטא ולשמוע ביטוי של אחרים? כשאנחנו מדברים ומחליפים רעיונות, אז כל אחד מאיתנו מאשיר את בסיס הידע שלו והחשיפה שלו להיבטים שונים. זאת אומרת שאם נסתכל על זה, נניח שהיינו בכיכר המרכזית של התונה, כי פחות או יותר הרעיונות האלה מתחילים שם ואפילו לפני כן, אנחנו מגיעים ומחליפים באחד עם השני באיזשהו שוק דעות ורעיונות את
הביטוי שלנו, את מה שאנחנו חושבים על העולם, את מה שאנחנו יודעים על העולם, את מה שאנחנו רואים בעולם. והמשלימה של הביטוי הזה, אולי בהיבט של מה שאנחנו מקבלים מהאחר, או מכל מיני מקורות שפזורים סביבנו, זה הידע. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על הצורך שלנו כדי להפוך את ההחלטות שלנו, או את נקודת המבט שלנו, או אפילו את ההשכלה או הידע הסביבתי שיש לנו, אז אנחנו אומרים, חשוב לנו מאוד לקבל מידע מאחרים, וחשוב לנו מאוד שתהיה לנו את האפשרות להגיד מה דעתנו, או לתת את זווית המבט שלנו על הרעיונות האלה. ככה נוצר תהליך חברתי של שיפור הידע, של שימוש יותר טוב בו, של הבנה יותר טובה של המרחב שאנחנו חיים בו. בעצם הדבר הזה קוראים לו תהליך דמוקרטי. זה בעצם היסוד של היכולת של אדם או קבוצה לקבוע לעצמם, כן, באופן של החלפת דעות והחלטה בעקבות המידע שהם דנים בו או מגבשים במשותף, לקבל החלטה לגבי החיים שלהם, לגבי מה חשוב יותר ומה חשוב פחות, לגבי מה לעשות קודם ומה לעשות אחר כך, לגבי איזה עוולות צריך לתקן ומה הוא בכלל לא עוול, ואיזה זכויות צריך להגן עליהם. וכשאני שומע אותך והרעיונות שלך למשל מופרכים ומסוכנים, ואני חושב שצריך להזהיר מפניהם או לשכנע אותך שאת גורמת נזק או עושה טעות, היכולת שלי דרך ביטוי וידע לעשות את זה היא הכלי הבסיסי גם שיוצר ערך בעבור אחרים. זאת אומרת, גם צד ג' שעומד לידינו ושומע את שנינו משוחחים או מתווכחים או אפילו מנסים לסתור את הדברים אחד של השני, מקבל מזה ערך, כן? חוץ מכאב הראש שיש לו כשהוויכוח הופך לעצם העניין, והרבה פעמים אנחנו רואים את זה בתקשורת, כן? שהדיון הוא יותר לצורך הוויכוח, היו תוכניות שהפורמט שלהם נבנה על הדבר הזה, כן? עד היום, ואז בשאלה של ביצה ותרנגולת, מה נולד קודם, ואז בהפסקת הפרסומות יש פרסומות לנורופן וכל מיני כאלה לכאב, כולם מרוויחים בקיצור מהדבר הזה. אבל הרעיון הבסיסי, הנקי, האלמנטרי בדמוקרטיה, הוא היכולת להחליף רעיונות, להחליף מידע. אחרי שהגענו למסקנה שחופש ביטוי זה חשוב, זה קריטי ליכולת שלנו לתפקד באופן יעיל ואפילו הוגן כחברה, אז אנחנו צריכים ללכת לשלב הבא. אבל לפני זה אני אגיד שכשאנחנו מדברים על חופש עיתונאי, אז אנחנו מדברים על שני מרכיבים בתוך חופש עיתונות. כשאנחנו מדברים על חופש עיתונות, אנחנו מדברים על המרכיב של חופש הביטוי ושל חופש המידע. זאת אומרת, עיתונות שמשקללת את היכולת לדווח, להביא מידע, להביא אינפורמציה כסוכן לקהל הרחב, ביחד עם היכולת לומר עליו משהו, להוסיף ביטוי, להוסיף זווית ראייה, להביא זוויות ראייה של אחרים, כשאנחנו יכולים לחתור לאידאל הזה, אנחנו מקבלים חופש עיתונות במובנו הקלאסי, הטהור והנקי. ולכן עיתונות ומעשה עיתונאי הוא סוכן חברתי חשוב בהיבט הזה של ביטוי ושוק רעיונות משוכלל דמוקרטי, שבו כמעט כל אחד או כל אחד, גם אם הוא בפריפריה, גם אם כושר הביטוי שלו לא מספיק מתוחכם כמו של אחרים, להציף את הרעיונות שלו ושהם יקבלו ביטוי חברתי והד חברתי, לא משנה איפה הוא נמצא. הרבה פעמים אנחנו לא מודעים למי אין ביטוי, מהסיבה הפשוטה שהוא פשוט לא שם, ואין לו את היכולת לבטא את עצמו, ולכן חוסר המודעות או חוסר הידיעה על הבעיות שלו, על המצוקות שלו, על הרעיונות שלו, לא מגיע בכלל לידי ביטוי. ודווקא אז הסוכנים החזקים בחברה, או אלה שיש להם אחריות חברתית, הם אלו שצריכים לפעול כדי לאזן או לסגור את הפערים האלה. הבעיה היא שבחלק גדול מהמקרים,
האינטרס שלהם מנוגד לזה, כי הם רוצים להנציח איזשהו פער, או יותר נוח להם, או אפילו מסיבות של אדישות, כן? אז אני אומר, או זה יכול להיות משהו מכוון, וזה יכול להיות משהו שנובע מנוחות, או עצלנות, או עייפות, או כל מיני סיבות שהן טריוויאליות הרבה יותר מזדון, נקרא לזה ככה, באופן ציורי, כן? ולתפיסתי, רוב התהליכים הם דווקא נובעים מהמקום הלא מרושע, נקרא לזה ככה, לא מושחת, כן? גם מהסיבה שבשביל שחיתות צריך יכולות ארגון טובות, ובדרך כלל זה לא עובד ככה, זאת אומרת, מה שנראה לנו לפעמים כשחיתות הוא צירוף מקרים לא מוצלח מאוד, כן? וגם בגלל לאדם, לטבע האנוש, יש נטייה להישאר במקום הנוח שלו, וכשנוח לו, אז הוא פחות מסתכל החוצה. אחרי שאמרנו, חופש ביטוי זה חשוב, בוא נסתכל מה עוד חשוב לנו בחיים, כן? ובאמת, עכשיו אני מגיע לנקודה הזאת, שאתה בצדק ציינת אותה, שהיא שאלת האיזונים והגבולות, כן? אנחנו יודעים שזה חשוב וטוב שיש דמוקרטיה, ושטוב להתבטא ולהחליף רעיונות, אבל אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, האם יש מצבים שזה טוב פחות, האם אנחנו גם מסכימים על המצבים האלה? בואו ניקח למשל, מצב קיצוני מאוד, שאני חושב שחלק גדול בחברה הישראלית, יסכים לגביו, כן? ותכף אני אגיד משהו בהערת שוליים, למה זה לא כל כך טריוויאלי, ששם עדיף להשתיק ביטוי. רואים את זה בדיון התקשורתי, אגב, גם עם מה שהיה בתקיפות האחרונות בסוריה ולבנון. בנושאים ביטחוניים יש איזשהו קונסנזוס הגמוני, תקרא לו, בקרב מובילי הדעה, שעודף ביטוי הוא מזיק, כן? עודף ידיעה הוא מזיק. הוא מזיק גם למי שאמור להיות מוגן מאותם נושאים. אז בואו ניקח את הנושא הכי קיצוני על פי פרסומים זרים, כן? וזה נושא מדיניות הגרעין של ישראל, למשל, כן? הדעת נותנת שאם נעשה משאל מייצג במדינת ישראל, רוב האנשים יגידו לנו על הנושא הזה של מדיניות גרעין, יכולות גרעיניות, על פי פרסומים זרים במדינת ישראל, עדיף לא לדבר, כן? למה? כי הדיבור עצמו ייצור נזק. למה? אויבינו ידעו יותר מה יש לנו על פי פרסומים זרים. ו... זה לא בדיוק חופש ביטוי, מישהו לא יכול לפרסם מידע שיודע, זה בדיוק חופש הביטוי, מכיוון שאם יש לי מידע ואני רוצה להחצין אותו, או להתבטא, או להגיד למשל, מה ההשלכות של הדבר הזה, זה בדיוק הביטוי של חופש הביטוי. זאת אומרת, ככה אני מביא לידי הגשמה את היכולת שלי להביע את דעתי או למסור מידע על המציאות. אני יכול להבטיח לך בהבטחה של ידיעה שכל מה שמתפרסם בכלי תקשורת בישראל, לפחות המרכזיים שבהם ואפילו גם השוליים, כן? לא פוגע באופן משמעותי בביטחון ישראל, והוא על דעת הצנזורה. וגם אם יש בעיות בשוליים של חריגות אלה המיעוט, וגם אז הצנזורה הרבה פעמים יש לה יכולת הכלה, נקרא לזה, וההפרות המרכזיות בענייני ביטחון, שאולי באמת פוגעות בביטחון המדינה, נעשות על ידי גורמים רשמיים בכירים ביותר. אוקיי? שפחות סופרים את הצנזורה בשיקול שלהם, אם להגיד בשידור חי איפה נופלות רקטות, למשל, או להגיד בשידור חי במועד קרוב לבחירות, תשמעו אתמול בסוריה זה אנחנו, או בלבנון, או כל מיני דברים. כן. כמו שאת עוקבת אחרי הרשתות החברתיות, גם אחרי פרסומים של אנשים שהם לא עיתונאים, אבל בטח אחרי פרסומים של עיתונאים, שגם הם לפעמים עושים חריגות צנזורה, יש להם עוד עוקבים.
גם הצנזורה למשל עוקבת אחריהם, ובמקרה הצורך, כשהיא חושבת שיש בעיה, ותכף נחדד את הדבר הזה, אז היא מרימה להם טלפון, והרבה פעמים את רואה מידע שכבר לא קיים. זאת אומרת, זה... לא כל כך הרבה פעמים מרימים טלפון, ולא כל כך הרבה פעמים צריך להרים טלפון, כי יש הבדל אם מישהו יכתוב בפייסבוק שלו, תשמעו, אני יודע שלישראל יש 200 פצצות אטום, כן? הצנזורה כנראה אפילו לא תתקשר אליו, כן? או שעיתונאי בכיר, או שקצין בכיר בצבא, הוא זה שיכתוב את זה, ולכן יש משמעות גם למי אומר, מתי אומר, באיזה פורום אומר, כן? כי השיקול הצנזוריאלי, וזה משהו שחשוב להבין, הוא לא אם הדברים הם נכונים או לא, אוקיי? התוכן הוא משני לשאלה, האם הדבר הזה יוצר סיכון ביטחוני ברמת ודאות גבוהה. ופה אני חוזר אחורה, ואנחנו מדברים על ה... חוזרים לדבר באופן קצת יותר דידקטי על האיזונים האלה. כי כמו שיש לנו ביטחון, ונתתי דוגמה שהיא קיצונית, שאגב, יש כאלה שיגידו, בדיוק ביטוי על הנושאים האלה, דווקא יחזק את הביטחון. זה מה שאמרתי, זה מה שאמרתי, בהערת כפירה נגיד, כן? דווקא דיבור על נושאים ביטחוניים רגישים, ירסן את פעולות המשטר, ולא יאפשר ביצוע פעולות שאולי הן קיצוניות, כן? זה דעה אחת שחשוב לשמוע אותה, וגם הדעה השנייה חשוב לשמוע אותה, כן? שדווקא שיח, ואת רואה הרבה קצינים בצבא, גם לשעברים וגם זה, שלא לא נוח להם, והם חושבים שזו טעות גדולה לדבר על הנושאים האלה באופן פתוח מדי ולשחרר יותר מדי מידע, כי הדבר הזה מעבר ליכולות האיסוף של מי שנמצא מהצד השני, באמצעות המידע הזה, גורם להתפוררות של כל מיני מבנים יציבים, שעד היום היו פחות חשופים ולא בכדי, כמו שאומרים, כן? עכשיו, המציאות היא מאוד מורכבת, היא בנויה גם מזה וגם מזה, ובדרך כלל האמת לא נמצאת בצד אחד, אלא היא הרבה יותר, נקרא לזה, מרובדת, הרבה יותר מגוונת, כן? וזאת בדיוק הסיבה שאנחנו מחליפים ביטוי כדי להבין איפה האיזון ומה כדאי לעשות, ומתי, זו שאלה של מימד הזמן ומימד כמותי ועוד כל מיני דברים, זה לא פשוט לאזן, אבל אנחנו יכולים להבין שיש שיקולים בנושאים מסוימים, כמו ביטחון והחיים שלנו וכל מיני דברים כאלה, עם הדוגמה המפורסמת, אתם מכירים את זה, שזה שיש למישהו חופש ביטוי, זה עדיין לא מקנה לו את הזכות לקום באמצע הקולנוע ולצעוק שריפה, כן? מכיוון שגם ביטוי מזיק, ביטוי שקרי לפעמים, ביטוי שהוא לא מדוד ומתון, כן? או במקרים אחרים, ביטוי שהוא לא מספיק קיצוני, לפעמים לא אומרים דברים במלוא חומרת משקלם, בגלל אינטרסים זרים או אחרים, כן? כשביטוי לא נכון, נקרא לזה, או לא מתאים, כן? זה יכול לגרום לנזק, לאו דווקא לתועלת. כן? אנחנו רואים סביב מערכת הבחירות שלנו המון ביטוי, כמויות אדירות של ביטוי. כן? להגיד שכל אחד מפריטי הביטוי הזה הוא ענייני, הוא תואם את המציאות העובדתית, הוא חף מאינטרסים שנוגעים לשלומה של המדינה והחברה כמכלול, כנראה שרוב, לא רוב, כנראה שחלק גדול מפריטי הביטוי האלה, בייחוד מה שאנחנו רואים את השיח ברשתות חברתיות, ואפילו את השיח בין מובילי דעה, אתם רואים את השיח בין הפוליטיקאים, והשיח של הפוליטיקאים מעל ראשם של כלי התקשורת, זה לא במקרה שהערוץ הזה הפך להיות ערוץ מועדף, כן? כי למה לי לעבור דרך מתווך ביטוי שאולי ממתן אותי, מבקר אותי, לא נותן לי לעשות מה שאני רוצה, אני אשדר באופן ישיר לקהל שלי שאולי המסננות שלו עובדות פחות טוב, או רגשות ההזדהות והחיבה שלו, אפילו הפחד שלו משינוי או כל מיני תהליכים אחרים, או הם משרתים אותי ביכולת להעביר את המסרים שלי הלאה. אז
כמו שיש לנו ביטחון, יש לנו למשל ברמה החברתית-לאומית עוד כל מיני דברים, אני רואה, עוד שנייה. יש לנו למשל יחסי חוץ. יחסי חוץ זה חשוב. יש אפילו עבירות פליליות שנוגעות לזה שמעליבים נציגים של מדינות זרות, או שהביטוי שלנו הוא חשיפת מידע שעלול לפגוע בקשרים ממדינות רבות. צווי איסור פרסום בימים אלו מוטלים על כל מיני פרשיות שיכולות להזיק לטעמם, או קביעות של הצנזורה, לטעמם של מי שהחליט להטיל אותם על יכולתה של מדינת ישראל להתנהל בין שאר האומות. חלק, אם הייתם יודעים את המידע, היה נראה לכם מגוחך, וחלק היה נראה לכם קצת יותר חשוב, ואולי חלק נובע ממניעים שאתם הייתם חושבים שהם פחות ענייניים, אבל יש, בכל רגע נתון, היום יש פרשיות, גם פרשיות מלפני 40-50 שנה, וגם שאתם לא יודעים מה הן, ודרגת החומרה הציבורית שלהם היא גדולה, וההחלטה של מי שהחליט, אם זה בתי משפט, אם זה הצנזורה, אם זה מדינת ישראל באמצעות היכולת שלה להוציא צווי חיסיון מכוח, על ידיעות סודיות מכוח החלטת ממשלה, ההחלטה היא שכרגע בזמן הזה, בשים לב לכל האיזונים, טוב שהדברים האלה לא יהיו על שולחן הדיון הציבורי. לא כל פעם המבחן הוא ודאות קרובה. למשל, בצווי איסור פרסום בבתי משפט, המבחן הוא מבחן של סבירות. לא, הוא מבחן של סבירות, כי מי שמחליט הוא השופט, והשופט לא כפוף לבחינה של מבחן הוודאות הקרובה, שנקבע שהוא חל על הצנזורה. תכף נגיע אליו. אז יש לנו עוד דברים, למשל, ההתנהלות התקינה של מדינת ישראל ומערכותיה. למשל, יש עבירות בקודקס הפלילי של מדינת ישראל שבאות להרתיע מדליפנים. למשל, סעיף 117 לחוק העונשין. כן, מסירת ידיעה, אני לא זוכר את הכותרת המדויקת, אבל זה מסירת ידיעה בלא הרשאה. כן? אפילו אם אני פקיד במשרד התחבורה ואני באופן לא רשמי מוסר למישהו מידע שלא אפשרו לי למסור, אני עובר עבירה פלילית שהעונש שלה יכול להגיע עד 3 שנות מאסר. ואתם יודעים שרוב המידע המעניין, החשוב לציבור, בא מתוך השלטון, מתוך הממסד. כן? ולכן זה חסם רציני של אנשים. תשימו אתכם במקום אותם אנשים ותגידו, אני עכשיו פקיד במשרד הבריאות, או במשרד להגנת הסביבה, או במשרד הכלכלה, או הביטחון, או בכל מיני מקומות שיש אינפורמציה ציבורית שלא יצאה החוצה, שיש לה חשיבות חברתית, או שאפשר להטריע באמצעותה על משהו לא טוב שקורה, קרה, ונוגע לאוכלוסייה נרחבת במדינת ישראל. כן? לעומת זה, שאם אני אגלה את זה בניגוד לאופן התקין שבו פועלת המערכת הממשלתית, אני חשוף לעונש, לעונש כבד. זאת הסיבה, ואולי נרחיב על זה אחר כך, שהמשפט איזן את זה עם העיקרון של חיסיון עיתונאי. כן? הוא לא ביטל את העבירה, העבירה עדיין קיימת, אבל יש כלי, יש מכשיר, שגם הוא יחסי ולא מושלם, כן? כי בתנאים מסוימים אפשר לפגוע בחיסיון העיתונאי, כדי לאפשר לאותם מקורות, לאותם ערוצי מידע שהם כל כך חשובים בחברה דמוקרטית, וזה מה שאמר שמגר באותם פסקי דין שנוגעים לחיסיון עיתונאי, בכל זאת לזרום מתחת לפני השטח ולהגיע אל סוכני הביטוי והמידע האלה, כדי שהם יוכלו לפרסם מידע חשוב לציבור.